נעימת הצועני, ריקוד מעגל, סגנון צועני. אנחנו מתחילים ברגל ימין, נגד כיוון השעון, על קו המעגל. עקב ושתיים ושלוש רקיעה, אחת ושתיים ושלוש וחוזר. אחת ושתיים ושלוש, ארבע, חמש ושש, שבע ושמונה. Let's do it in English. Right and left and right and stamp. One and two and again. One and two and three and four. Five and six and seven and eight. למרכז מתחילים בשמאל עם עקב שמאל. אחת ושתיים ושלוש וקפיצה וסגור הצידה. סגור הצידה. Second time we do it to the center with the left, with the heel. One, two, three, four, five, six. Jump and cross. One and close. Two and close. ממשיכים על קו המעגל בימין, ימין, שתיים, שלוש, שמאל וימין, שמאל, ימין, תימני בשמאל. We do it again, begin with right, right, left and right, and ימנית. עוברים לחלק הבא, יש לנו בימין סיכול, זה מין בעיטה כזאת, קפיצה על ימין תוך פנייה ימינה, וצדת חילוף תוך הסיבוב, להיות פנים למרכז. וימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין ושמאל. We do it again, cross and two, one and two to the right and to the left. Okay, now, to the center, we are going with right, crossing and cross and two and three and four, going out with the right, crossing the left, one and two, facing center with pivot, one and close, and all the dance floor begin. נכנסים למרכז, ימין וסכל, שמאל וסכל, אחת ושתיים, אחת, שתיים, סגור, והכל מתחיל מההתחלה, אחת ושתיים ושלוש, ארבע, חמש ושש, שבע ושמונה וכן הלאה.